כאמור, ערב טוב לכם. אנחנו כבר נדווח על המתווה החדש של עסקת החטופים, האם הוא יפצח את המבוי הסתום. אבל עוד לפני כן, תראו את הדברים הבאים שאומר סמח"ט חטיבת כפיר בערוץ 14. שימו לב. אנחנו מגיעים לקיבוץ בערי, ושם תופסות אותי עוד שתי תמונות מרכזיות בלחימה, או פה אכזריות של האויב. אחד זה מעון ילדים, שבאמת, באמת, חוץ מתום אין שם שום דבר אחר, שנשחטו ופשוט הרגו אותם. בתוך, אתה רואה את הילדים? בית, שמונה תינוקות. שמונה תינוקות מתים. ועוד תמונה שתפסה אותי היא שראיתי את ג'ניה, זיכרונה לברכה, אישה מבוגרת מקיבוץ בערי, שאני רואה את המספר חרוט לה על היד. אתה אומר, היא עברה את השואה באושוויץ ובסוף מתה בקיבוץ בערי, זה לא משהו שהוא... בכלל, אתה מצליח להבין אותו. ובכן, לא נרצחו שמונה תינוקות במעון בבארי מבהיר דובר בארי, ואין בבארי אישה בשם ג'ניה. תראו עוד דברים שאומר לא מזמן גם אדם שהוא חלק מצה"ל. היו פה גם ילדים, תינוקות שנטלו על חבל גביסה ממש בשורה אחת. אמרה מאוד קשה, אני כשראיתי את זה, זה גם כן זעזע אותי. אתה לא מבין בדיוק באמת מה אתה רואה מול העיניים, האם זה תמונה או שזה באמת מציאות. היה מאוד מאוד קשה לעכל את זה. בוסקילה מדבר על אירוע כביכול בכפר עזה, אבל לכפר עזה הבהירו מזמן שהאירוע הזה פשוט לא קרה. אגב, הוא אמר את הדברים, נאמר לו שזה לא קרה, ואז הוא אמר אותם שוב בסיור של עיתונאים זרים שהגיעו למקום. ושימו לב מה הוא אומר דובר המשטרה לתקשורת הזרה לא מזמן, שימו לב. Hey, pregnant women, cut open. Guys, the things that happen here are so sick. This is not a Netflix show, and it's not a cable news show, none of that. No, this is real life. גם זה לא קרה. אז קרו כל כך הרבה דברים נוראים, אכזריים, מהאכזריים ביותר שניתן לבצע כלפי בני אדם בשבעה באוקטובר, בשביל מה מיקי רוזנטל נאמרים דברים כאלה שלא קרו. אני מניח שבשביל להגדיל את גודל האיבה לחמאס, כאילו צריך לצייד, כאילו לא קרה מספיק כמו שאמרת. אבל מה, אנשים ממציאים, אנשים רציניים ממציאים את האירועים האלה? התשובה היא שאולי הם שמעו כשמועה, ואולי הם זה, אבל, וזה הדבר הכי חשוב שצריך להגיד בהקשר הזה, הזירה היא לא רק צבאית ולא רק מדינית, היא בעיקר תקשורתית, ואני לא בטוח שהיא לא החשובה ביותר. גם לראש הממשלה שלנו, אגב. צריך לומר, שר יראות שגם בייחוד הצלה, הפיצו בזמנו את הסיפור הפיקטיבי על כך שתינוק הושם בתוך תנור. זה היה מלידה זקה, אבל כן, גם אני שמעתי עדות של אחד מהקצינים שם. אני חושבת שלפעמים דמיון מתערבב במציאות כשאתה נמצא בכזה טראומה. אנשים שהיו שם היו בטראומה, עברו שם הליך לא פשוט. ואיך אמר לי אחד מהם, אחד מהמשפחה שהיה במחנה שורה וכל זה, שאלתי אותו, היית כבר אצל פסיכולוג? הוא אומר לי, בסוף אני אלך. אתה לא יכול באמצע. ואז זה משפיע. אני חושב ששרי אומרת דברים שיש בהם טעם, אבל צריך נורא להיזהר בזה, כי התיעוד פה והדיוק פה בסיפור הזה הם סופר סופר חשובים, דווקא בגלל כנגד כל המכחישים וכנגד כל ה... שזה הלחם שלהם, להגיד. זה הלחם שלהם. אחרי זה הם אומרים, אתם רואים למה אנחנו לא מאמינים לסיפורי האונס, או לסיפורי ההתעללות המינית, לאכזריות, כי הדברים האלה לא קרו. בדיוק. לכן נורא נורא חשוב שיקפידו ושיעסקו בתיעוד באמת מדויק על הזוועות שעשו, ויביאו דוח מדויק. ואנשים, אני מאמין ש... אני די מסכים עם שרי, אני לא חושב שאנשים רצו להפיץ, אבל אני חושב שהכל כבר מתערבב לאנשים, ויכול להיות שזה... לכן אני דן אותם מבחינה מסוימת לקו זכות, כי הסיפור הזה, הם לא החליטו בבוקר להמציא אותו. אני מניח שקרה להם איזשהו תהליך, אבל צריך נורא להיזהר בזה. כל מי שעוסק במידע צריך מאוד מאוד להיזהר בזה. הנה תגובה דובר צה"ל, האירועים המדוברים מתוחקרים ונבדקים, והנהלים הובהרו. בכל מקרה, לא הייתה כוונה לתאר מציאות שלא קרתה, ואנו מתנצלים, ואם היו מי שנפגעו מכך, הדברים יועמדו על דיוקם ויחודדו לכלל המפקדים הלוקחים חלק במאמץ התקשורתי.